הוא נבד ממך, כל פעם שאתה מתקרב, הוא מפסיק. מה פתאום? זה אז... עכשיו ממש הרגשתי. ואם נגיע וישאלו אותך היית בצום? לא אמרו לי. הבוקר דפקת קריות. אבל לא אמרו לי, אני שאלתי לפני. אני רוצה לעבור! עכשיו פה אני רוצה לעבור. זה הראש. כן. פה נגיד אגרוף הידיים, פה רגליים, פה בולבולון. אמא שלי אמרה לי אבל שזה עובר מה זה מהר ושאנחנו צריכים ליהנות מזה. אנחנו נהנים? מהשלב הזה. אנחנו נהנים? נתגעגע, נעשה עוד אחד. תהי כל היום במיטה. די, נו. למה? חייב אותי ביתי שככה יהיה עם הילד. תדברי חיים, תדבר איתי.